מעלה דומים, פארק שמיר, אגם, פסטיבל סוכות, איזה כיף! שהחיינו! כן, ויש פה מלא קהל מאחורינו, לא רואים את זה, אבל תעשו רעש כדי שישמעו אתכם. כן, זה עדיין לא היה וזה ממש כיף. איזה אווירה! אווירה מדהימה. וואו. אז אני מזכיר לכם שאנחנו משדרים הישר מדף הפייסבוק של עיריית מעלה דומים, שידור לייב בפייסבוק, וכל האנשים שנמצאים פה לפניי, בבקשה לשתף את השידור ולעשות לנו לייק. כבר עכשיו אני יכול לראות ולהגיד לכם שיש לנו 30 צופים, אבל זה לא מספיק, אנחנו רוצים עוד, אז קדימה לשתף. כל מי שישתף בפייסבוק ויכתוב תגובה בסוף התוכנית, אנחנו נערוך הגרלה ונגריל ארוחה בלאגו על סך 200 שקלים, שזה שווה מאוד, מאוד שווה לכל הדעות, אז קדימה, לשתף, לשתף, לשתף. אתגר הלייב מתחיל ממש עכשיו, ובוא תראה מי נמצא איתי כאן. איך קוראים לך? יונתן. ו? עידו. פה יש לי שני דליים עם קרח. שימו לב, בפנים יש ענב, אתם צריכים להוציא את הענב עם הפה שלכם. 3, 2, 1, צאו לדרך! אוהד, אתה לא מבין מה הולך כאן. הקהל מעודד, כולם בטירוף, זה נראה כפול לגמרי. וואו, וואו, וואו. Winter is coming, מה שנקרא, ממש ככה. חבר'ה, אפשר לעודד אותם, אפשר לעודד אותם בגדול. אני רואה כבר סימנים לענב, אני רואה סימנים לענב פה בימין. האם יש לי מנצח? האם יש לי מנצח? איפה הענב? תשמע, הם המיסו כאן כל כך הרבה קוביות קרח. אפשר להשתמש ביד אחת, יד אחת. מי ינצח? וואו, יש לי זוכה! אוהד, הזוכה שלי כאן, אבל גם יונתן היה מקסים, שניהם היו פשוט מופלאים ושניהם עסקו ממני בפרס, וחזרה אליך בינתיים. אני רוצה להגיד שלום לראש העיר מבני קשריאל. שלום וברכה, חג שמח. ערב טוב, מקווה שכולם נהנו אתמול. כן, קצת רעש, חברים. ואל תשכחו, יש לנו גם היום בערב את אגם בוחבוט ואת משה פרץ. ראש הממשלה כאן בשבוע שעבר, והוא קיבל מסר חד משמעי מאיתנו, כי תושבי מעלה אדומים יתמכו בו, אך ורק אם הוא יתחיל לבנות את העיר מעלה אדומים, אבל לתלפיות, לא עוד 10 יחידות דיור פה, 50 יחידות דיור שם, נמשיך לבנות את העיר מעלה אדומים, יש לנו עוד המון המון פרויקטים פה בפארק שמיר ועוד פרויקטים אחרים בתעשייה, במסחר, בתי קולנוע, בתי מלון. הילדים שלנו כבר שלשום היו בהיכל התרבות, נהנו מסרטים, מפעילות יוצרת, גם היומיים האחרונים, אתמול והיום. אני רוצה לאחל לכם, לכל הקהילה ולכל החברה במעלה אדומים. ועכשיו אני רוצה לעבור לכתבה של סוכות בהיכל התרבות. אז בואו נראה את זה. תודה, בני. היום אנחנו כאן נמצאים בפסטיבל סוכות בהיכל התרבות. פסטיבל הסוכות במעלה אדומים יארך 3 ימים. היום הראשון נערך פה בסוכה עירונית ענקית שהקמנו כבר שנה שנייה. זו סוכה שהולכת להיות פה מסורת, כל שנה היא תהיה. באנו לעשות פעילות לסוכות, באנו לתת לילדים לעשות יצירות, כמו שאתם רואים. הפעילות כיפית ומאוד כיף להשתתף פה. ממש נחמד, כל הכבוד למי שעושה את זה, בתוך היכל התרבות אנחנו רוצים מרתון של סרטים, יש 3 סרטים שרצים והאולמות שמחתנו מלאים עד 0 מקום, הילדים באים ונהנים ביום של חופש, וככה פותחים את פסטיבל סוכות. שלום, איך קוראים לך? אני טעולי. טעולי, נעים מאוד. אבל אתה יכול לקרוא לי? הפסטיבל כבר התחיל ביום שישי, שאירחנו פה את האולפן של ערוץ 24 עם להקת הפרויקט של רביבו. וממשיך היום בהיכל התרבות, בשיתוף פעולה בין היכל התרבות למתנס, והוא גם ימשיך מחר ומחרתיים באגם, אנחנו נחכה לכם עם מגוון מאוד מאוד גדול של פעילויות בסימן של אגדות ילדים ומופעים מרכזיים של יובל המבולבל, של להקת הדג נחש, אגם בוחבוט, משה פרץ וגם אומנים מקומיים. ראש הממשלה הגיע לכאן
לביקור של 6 שעות, דבר שלא מקובל בעליל. ביקשנו תמריצים לעיר, כאלו ואחרים, שהעיר באמת זכאית להם. וביקשנו החלטת ממשלה יהודית שדואגת לעיר מעלה אדומים. נאחל חג שמח ושנה טובה, שנמשיך רק לעשות. תימור וזנה, מעניינים. כיף להיות פה, כיף שמעלה אדומים תומכת ומפרגנת. מי שאני זוכרת עצמי, כן, בלהקות נוער, בווליום אצל אריאל המדהים. אחר כך השתתפתי ב-The Voice, אחר כך עבדתי עם אומנים מסוימים, כל מיני מעבדים. ריאליטי, חוויה מהממת, כיף גדול. כמו שאמרת, זה לא המציאות. המציאות זה לעבוד קשה, זה להביא באמת, לבחור, לברור את החומרים שלך כמו שצריך, ולהביא את הכל לידי ביצוע, בצורה הכי טובה שאפשר. אתה נוגע, תמיד יודע מה שעובר עליי, מה שעובר עליי. אדומים! וואו, אתה מצטרף אליי כאן, ואני כאן עם נבחרת מדה המצוינת שלנו, מתנדבים, פועלים ואנשים למען הקהילה. עם מי יש לי הכבוד והעונג? אוריאל גולדברג. ומה התפקיד שלך? היא נציג חפ"ק. ותספר לנו קצת, איך עבר החג הזה? האם הוא עבר בבשורות טובות? לא ממש, היו לא מעט תביעות ואירועים אחרים, לצערנו. אני ומירי דגן, שהיא אחראית הנוער, אנחנו אחראים פה על 75 מתנדבי נוער. מרכזים אותם, מפתחות, משמרות וכולי. אני חובשת בצוות מעלה אדומים. ומשהו קטן, לאחל אולי לתושבים לחג? בטח, חג שמח והרבה הרבה הנאה. איזה כיף, איזה כיף. חבר'ה, מה איתכם? מה התפקיד שלכם בפועל? תספרו לי קצת. אני אחראי לוגיסטיקה של הנוער פה, של מעלה אדומים. אני רוצה רגע שתמחאו לעצמכם כפיים, כי אני לא יכולה לבד. אבל תודה לכם. איזו פעילות, איזו פעילות. למי שלא יודע, גם אתמול היה כאן אירוע גדוש בפעילות, יובל המבולבל וגם הדג נחש. בואו נראה מה קרה כאן אתמול. אנחנו את פסטיבל סוכות עורכים כבר כמסורת. בהרבה מקומות לוקחים הפקה פרטית, אנחנו עושים את זה אין-האוס על ידי הכוחות שיש בעיר מעלה אדומים. שלום לכם ילדים וילדות, אני יובל המבול. כיף להופיע כאן בעיר שבה הכל התחיל בעצם, מעלה אדומים. כיף, כיף, תענוג, קהל חם ואוהב, וחג שמח. תמשיכו לשמוח, וכיף, כיף להופיע כאן לראות את העיר ככה גדלה ומתפתחת, ועוד שכונות ועוד אזורים. תמשיכו, כל הכבוד, אני אוהב אתכם. נהרדה, נגמר. חדשות לא טובות, את עוזבת אותי. ואיש עם מקל אומר, תסתכל, זה מה שנשאר. ואיך שוב לפעול אני למעלה למטה, מנפים את הקירות. בלילות, מסתובב לי בין קירות, חלקים של חלומות, עד שהיא תחזור. אותי תקליט, תעשה לי עוד להיט, תכתוב, תרשום ותעזוב, תכתוב עוד להיט, תכתוב. ראיתם את החבר'ה שהופיעו פה? כולם, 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 תוצרת מלא אדומים. מגיע להם מחיאות כפיים? מגיע להם מחיאות כפיים. אז שיהיה לכם חג שמח, חג מענה, ואני רוצה להציג לכם, להזמין את הדג נחש. הנה הם באים. מאוד שאתה עוקב. בואו נשאל אתכם, קיץ או חורף? קיץ. מה אתה אומר על הדין, הדג נחש או משה פרץ?
משה פרט. יסמין, מה את אומרת? שלומית בונה סוכה או פטיש מסמרת ייקח מהר? פטיש מסמרת ייקח מהר. אפתת. כפית או לגו? לגו. ובכללי, אגרבה או מעלה אדומים? מעלה אדומים. מעלה אדומים, גם אני הייתי בוחרת. אלדין ויסמין, תודה רבה לכם. אני שמחה לבשר שזכיתם בפרס, ואיזה כיף. תמשיכו לעשות שרירי בטן. מתרגשת מאוד, יש פה מלא מלא קהל וזה, אז אני ממש מתרגשת להופיע כאן. אני חושבת שבודדים יודעים איך לשמר את ההצלחה מריאליטי, אני אקרא לזה, ולא חשבתי שהיא תקרה לי ההצלחה הזאת, ואני מודה לאלוהים על כל רגע ורגע, על ההופעה הזאת, על הדומה שאני דורכת עליה, וזה הכי כיף שיש. אני יודעת מבפנים, תמיד אחזור בין שבע. יש מבול של אנשים שמתחילים להשתגע. הבנו שחול המועד סוכות הוא זמן ארוך של חופשה, שהילדים עוד לא הספיקו לחזור מחופשת הקיץ וכבר הם יוצאים שוב לחופשה. ולכן ייצרנו פסטיבל של שלושה ימים שגם נותן מענה להורים ולילדים למצוא מקום לבלות וליהנות קרוב לבית, לא צריכים לנסוע בפקקים ולנסוע למחרקים ארוכים, יכולים לעשות הכל כאן במעלה אדומים. ובאמת זה נוחל הצלחה, ולא רק שהיום תושבי מעלה אדומים מגיעים לחגוג בפסטיבל סוכות המסורתי, אלא גם מגיעים אנשים ותושבים מחוץ לעיר מעלה אדומים שבאים לחגוג איתנו, וזה כיף גדול. טלוויזיה יש משחק של כדורגל, או מרגש, היא מכינה לו כוס קפה. אהלן, איזה כיף לראות אתכם, איזה כיף להיות פה איתכם, תענו. הכבוד כולו שלנו, רונן, שעומד, אחד מהאנשים שעומדים ועובדים קשה מאוד ועמלו קשה מאוד על האירוע הזה ועל הפסטיבל הזה, כבוד גדול וטוב שאתה פה. תודה, תודה לכם, וכיף לראות את כל האנשים פה נהנים, ממש כיף. שנייה אחת לפני שאנחנו משחררים אותך להמשיך לעבוד ולעמול, כמה שאלות, אתה מוכן? שוט. מה אתה הכי אוהב בתפקיד שלך? וואו, את השמחה, את הכיף. תשובה מעולה. מה אתה שונא בתפקיד שלך, וזה ברור שיש משהו כזה? את השעות הרבות של העבודה, מאוד מאוד קשה, אבל יש שכר בצידה. אין ספק. רגע של סיפוק, טוב, בעצם אנחנו מדברים על זה כל הרעיון, אבל אולי משהו מיוחד? רגע של סיפוק יש בכל אירוע, כשהאקורד הראשון מתנגן, מדהים לראות, לעמוד מהצד ולהסתכל, לראות את ההפקה, לראות את הקהל שנהנה, תענוג אמיתי. אני מסכימה. שאלה ממש מגניבה לדעתי. עם איזה אישיות היית יושב לארוחת צהריים? אישיות שאתה אוהב, מעריך, מעריץ? כמובן, הוא ולא אחרי ראש העיר שלנו, בני קשריאל. וואלה, אחת התשובות? חבר'ה, הקלטנו את זה? מעולה. שאלה אחרונה. אפשר לארגן את זה דרך אגב, אם אתה רוצה. בני, יש פה ארוחה, בסדר? לארגן. שאלה אחרונה לרונן. רונן, אם לא היית בתפקיד שלך כרגע, מה היית? וואו, אולי משהו בתחום המוזיקה, אומנות, מאוד מתחבר לזה, אבל כנראה שזה בקדנציה הבאה כבר יקרה, לא בקדנציה הזאת. האמת, רונן, פרטת על מיתרי ליבנו, זה רעיון מלא סיפוק ומעורר השראה. תודה רבה, חג שמח ושנמשיך לענות. תודה לכם, תמשיכו עם האנרגיות האלה, כיף. תודה רבה, רונן. אחרי תחנונים והרבה הרבה מאוד ככה בקשות, אז היא הגיעה והסכימה לנגן בתוכנית שהיא עצמה מנחה. כך יצא, כן. אז תראי מה אנחנו נעשה. אני, אוקיי, הולך לראיין אותך. יואו. ואת תהיה מרואיינת, אוקיי? האם אני אעמוד בזה? אני כבר רגילה לראיין אנשים. ובגלל שאני מכיר אותך כל כך טוב, אז אני אשאל שאלות קשות. תן בראש. כמה זמן עבר מאז שדה וויס נגמר? מאז שהסתובבו לי שם באיזה כיסא מסתובב, שנה. שנה. כן. ומה עשית בשנה הזאת? מה היה הכי קשה? מה אימצת, מה חיבקת, ומה רצת ככה להעיף? זה נורא כיף לקבל חום ואהבה, זה כיף שגם מכירים אותך, ופתאום אולי מעריכים את המוזיקה שלך, וגם לפעמים בא לך ללכת ושיגידו, מי זאת? סתם אנונימית שהולכת לקנות קוטג'. בשנה הזאת גם הוצאת סינגל, נכון? נכון, מה להיות. איך הלך? היה לא פשוט בכלל, גיליתי שהמוזיקה היא נושא בפני עצמו, וכדי לעסוק פה צריך ממש להקדיש חיים. שלמים, כסף, זמן ועוד הרבה מהם. גם אם קשה לך לקבל אותי או את מי שאני, תפסיקי,
אל תתלונני, קבו את זה. גם אם קשה לך, אל תלכי. או, מותק, תסיקי לדבר, תאהבי אותי את, קמה והולכת, והורסת מזוודה. התוכנית הגיעה לסיומה, ואני רוצה להגיד תודה לאנשים שאירחו אותנו. תודה. רוצה להגיד תודה למתנס מעלה אדומים, מריאת מעלה אדומים, פארק שמיר. אני רוצה להגיד כמובן תודה לאדומדיה, טלוויזיה קהילתית מעלה אדומים, כל הצוות ההפקה. אני רוצה להגיד תודה ענקית לטל, שהיא גם מנחה וגם זמרת, מסתבר. מסתבר. אז אנחנו היינו אנחנו. תודה לאוהד. אתם הייתם אתם. נתנאל, רונן. עד הפעם הבאה, יאללה ביי. יאללה ביי.